היי חברות, צהריים טובים, מה שלומכן? עבר שבוע מאז שכתבתי לכן ואני מתנצלת שלא הייתי כאן. הייתי מאוד עמוסה והיום אני עולה בסרטון. אני רוצה לדבר איתכם על דברים מאוד מאוד חשובים שעולים בקליניקה, וזה על איך לייצר חיבור ואיך לפעול בקלות ומתוך זרימה. אז דבר הראשון והמאוד לא פשוט, יש לציין, זה לעבוד מתוך אהבה. קודם כל מתוך אהבה לעצמכן, מתוך אהבה ללקוחות שלכן, ומתוך אהבה לעולם התוכן שלכם. תחשבו על זה כשאתם עובדות מתוך אהבה, כמה הרבה יותר קל, כי במקום הזה אין שיפוטיות. במקום הזה יש השלמה עם מה שיש. יש השלמה שמה שיש זה מעולה, והכל טוב. וזה יכול להיות כשאנחנו כבר מכירות את עצמנו, ואנחנו מקבלות את עצמנו. ואז אנחנו יכולות להיות באותנטיות ובקלות, ולפעול מתוך האמת שלנו. וכשאנחנו פועלות מתוך האהבה, אנחנו מביאות את עצמנו ב100%, מתוך נוכחות. ומה זה אומר להיות בנוכחות? זה אומר להיות בהקשבה לכאן ועכשיו, בלי שיעלו לנו קולות שיפוטיים בראש. אז תחשבו על סיטואציה שבה אתם נמצאות באודישן לכוכב נולד או רוקדים כוכבים, ויושבים מול חבורת שופטים, שמתחילים להגיד לכם, היא אמרה משהו פתטי, היא לא מספיק מקצועית, היא לא מחדשת לנו שום דבר. כן, אז לצערי, הקולות האלה הם לא של חבורת השופטים, כי אנחנו לא בתחרות לכוכב נולד וגם לא לרוקדים עם כוכבים. וכמובן שכולנו רוצות להיות ברורות, מקצועיות, ואולי אפילו להביא משהו חדש לעולם, אבל נקודת ההנחה שאם נהיה אנחנו, כל השפע יזרח מאיתנו. כלומר, זה יקרה בכל מקרה. והחיים זה לא תוכנית ריאליטי עם שופטים. אנחנו הם אלה ששופטות את עצמנו ומחפשות כל הזמן איפה אנחנו לא בסדר. אז גם ממה שאני אומרת נשמע פתטי, לעוס, מביך, זה בסדר, זו האמת שלי. וכשאנחנו במאמץ, אנחנו שמות על עצמנו מסכה. וכשאנחנו מנסות להתאים את עצמנו לאיזושהי תדמית שיש לנו בראש, אנחנו מרחיקות את עצמנו מעצמנו. ואז נוצר פלונטר, ואז נוצרות חסימות, וזה פוגע בחיבור שלנו לעצמנו, וזה מקשה עלינו לנוע בעולם. אז מה אני רוצה להגיד לכם? שבמקום של האהבה עצמית אין שיפוטיות. אנחנו באותנטיות, ואז קל לנו ממש להתהלך כאן בעולם. וכמה שזה לא פשוט להגיע למקום הזה, ואנחנו בעצם, אני חושבת שכבר העליתי את זה בסרטונים קודמים, אבל זאת עבודה יומיומית כל הזמן, להיות בנוכחות ובאותנטיות, ולקבל את עצמנו עם מה שיש, והכל מסתדר מעצמו. אז יאללה, שולחת אתכם למשימה. ביי.